שהוא בעלך. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ואחרי המון שנים החליט להפגיש אותנו כאן כולם באותו זמן ובאותו מקום. כדי לחוות יחד את בריאתה של הלהקה. מי שמכיר אותי יודע שאתגרים הם חיי. ואכן איש אתגרים ומעשים אנוכי. ויש האומרים גם אמיץ. ולכן בזמן שכזה, כשכולם כאן דרוכים ולאחר עבודה מאומצת, קצרה בזמן, בסך הכל חצי שנה של גיבוש הלהקה, עבודה על ריקודים, פניית רפרטואר, תלבושות, רעיונות והמון המון המון עבודה קשה וממוקדת, אני גאה למסור עליכם באהבה אמיתית את התוצר הסופי. חבריי, רענן, המנהל האומנותי, ליאור לב, קוריאוגרף ואיש ריקוד מושלם, בלעדיכם הכל היה נראה אחרת. תודה מעומק הלב.